שבוע טוב, חברים יקרים. תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. למען האמת, השבוע הזה יכל להתחיל בצורה הרבה יותר טובה, יותר טובה מלקום בבוקר ולקבל התראה שהקבוצה שלך קיבלה בראש מארסנל 4-0. למזלי, לפחות היה לי קצת שכל לא לקום ב-3 בבוקר כדי לראות את הביזיון הזה. אבל זה משחקי קדם עונה, אז עדיין לא אומר שום דבר. הקבוצה דווקא נראית טוב, קבוצה צעירה, ואני מאוד מאוד אופטימי לקראת מה שאנחנו נראה בשנה הבאה. האמת, קיץ נורא משעמם, אני חייב להודות שקשה לי בלי כדורגל איכותי כל כך הרבה זמן. עוד שבועיים, בדיוק, שבת הבאה, אנחנו חוזרים, וואה, אני כבר לא יכול לחכות. טוב, בואו ניגע בנושא העיקרי שלנו להיום. יכול להיות שאת הסרטון הזה אני אחלק אותו לשני חלקים, כי יש לי הרבה מאוד על מה לדבר, וסרטון ככה של 40 דקות בבום, גם המצלמה לא תחזיק את זה בסט אחד, וגם זה ירחיק הרבה מאוד מהצופים, אז אולי אני אחלק את זה לשתי חלקים, נראה כמה זה יצא בסופו של דבר. בואו נסמן לעצמי גם מה השעה שהתחלתי לדבר בה, אוקיי, ככה אני אקבל פרופורציות פחות או יותר. אז למי שמכם יודע, אני מניח שרובכם יודעים, אני פרסמתי את תיק ההשקעות שלי, ביום שישי בצהריים זה עלה, למען האמת סרטון מאוד מוצלח, גם מבחינת האינטראקציות, מבחינת התגובות שקיבלתי, הרבה תגובות דווקא מחבקות, שאהבו את הפרסום הזה, חשבתי שאני אקבל תגובות טובות, כי בסופו של דבר יש איזשהו ערך להראות את הצד המכוער, ויש איזשהו עניין של הזדהות, אז כנראה הרבה מאוד אנשים אוהבים את זה, אבל בסופו של דבר המצב הוא לא טוב, נכון? כאילו אי אפשר להחביא את זה, יש שם הפסדים מאוד מאוד גדולים, אף אחד לא יכול לחתום לי, תקשיב, הכסף הולך לחזור אליך בתאריך כזה וכזה. אני מאמין שזה יחזור, זה ייקח קצת זמן, וכנראה אנחנו גם נהיה מורווחים, מתישהו, אבל אי אפשר להתחייב על זה. עכשיו, אני רוצה לדבר היום בסרטון על 5 גורמים עיקריים שהביאו אותי למצב הזה, בעצם סוג של, אני לא רוצה לקרוא לזה טעויות, אלא נקרא לזה אירועים, גם טעויות בחלק מהמצבים, אלא 5 הסיבות שבגללם הפסדתי, או הפסדנו, הרבה מאוד כסף בשנה, שנה וחצי האחרונות. אז יש לנו באמת הרבה מאוד דברים על מה לדבר היום. אני רוצה לשתף אתכם גם בשיחת וואטסאפ שלי המצחיקה עם אבא שלי, לפני שהחלטתי אם לפרסם את הסרטון או לא, כי זה לא היה לי הכי קל האמת לעשות את זה, קצת לא נעים. אז רשמתי לו, תגיד, לעשות סרטון שאני חושף את כל התיק שלי לדעתך זה רעיון טוב, זה יעשה עניין וצפיות בטוח. אז הוא אומר לי, מה המצב בתיק? קשה ב-2022, אבל זה כל העניין. לכולם זה כנראה קשה. אז הוא אומר לי, אנשים אוהבים דם. כן, לדבר על דברים כלליים, כמו מייקרוסופט, יוניטי, אדובי, זה לא כזה מעניין את כולם. אז אני אומר, מה העצה שלך? הוא אומר לי, צריך הרבה אומץ. אז הוא אומר, נגיד יש אומץ, אין בעיה. אז הוא אומר לי, טיפ יפה, כולם נופלים היום ועוד יפלו, הולך על זה, משקיעים גדולים ממך נפלו, אתה רק בתחילת הדרך. ופה הבנתי שאני צריך לעשות את זה, ככה קיבלתי את הברכה לצאת לדרך, ואז אמרתי, שמע, זה יוסיף אקשן, אמינות ועניין. אז תכלס עוד יום יומיים, כמו בפוליטיקה, כמו בחדשות, החדשות מתחלפות, לאף אחד זה כבר לא מעניין, וזה הופך להיות היסטוריה. וזהו, עשינו את הסרטון, באמת אני מאוד מאוד מבסוט שזה יצא, ואני מניח שזה יהיה בסדר. בלון גרן, אנחנו נמשיך לעדכן בעוד כמה חודשים. אני גם שיתפתי בעמוד הקהילה שלנו פה ביוטיוב, שאם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, אז אני עושה את זה מדי פעם באינסטגרם, בסטורי, ואז אני עונה ממש בצורה ישירה, אז אתם מוזמנים לעקוב גם שם. אבל גם פה ביוטיוב אנחנו עושים סרטונים מעמיקים של שאלות ותשובות, אז אתם מוזמנים לשלוח לי שאלות במייל, בעמוד קהילה שלנו פה ביוטיוב, בטלגרם, באינסטגרם, איך שאתם רוצים, או שאני בסוף אצטרך להמציא את השאלות בעצמי, שזה מה שהרבה אנשים עושים, דרך אגב, למי שלא יודע. טוב, בסדר, בואו נתחיל לדבר על הגורם הראשון שגרם לנו ללא מעט בעיות. הגורם הזה הוא שפשוט השוק נפל. כאילו, בסופו של דבר אנחנו לא אשמים בהכל. יש הרבה מאוד גורמים שהם הרבה יותר גדולים מאיתנו, ובדיעבד כולם יכלו לספר שהנה, ראינו את זה בא, היו המון סימנים מקדימים, והיה את כל העניין של הקוביד, והיה את העניין של הדפסת כספים, ודיברו על אינפלציה לפני הרבה זמן, ובשביל לעצור את האינפלציה, אז בדרך כלל מעלים ריבית, העלאת ריבית לא טובה למניות, אז למה לא תזמנת את זה בצורה מושלמת? באותה מידה יכול להיות שכל החדשות האלה היו קורות, אבל האירועים היו מתפתחים בצורה קצת שונה, ולא היינו רואים נפילות כאלה מטורפות. ככה שאי אפשר לקחת יותר מדי את האשמה עלינו. בסופו של דבר צריך איזושהי אסטרטגיה שתעבוד למשך הרבה מאוד זמן, ולקחת בחשבון שאם אתם פה לא כדי לאמר על איזושהי מניה ספציפית ולהתאשר ממנה תוך כמה ימים, ואתם פה בתבונה למשחק הזה למשך הרבה מאוד זמן, אתם צריכים להבין שהשוק פשוט נופל אחת לתקופה. אם אנחנו מסתכלים למשל מ-1990, אז היו לנו שנים אדומות, או שנים שאין בהן עליות, כי לא כל שנה היא בדיוק אדומה, יש שנים ש
פשוט אין בהן תשואה. אז אנחנו יכולים לפתוח את זה פה ולראות את התמונה הבאה. בואו נדבר טיפה על מספרים היסטוריים. ב-1990 ה-S&P ירד בכמעט 6.5%. אחרי זה ב-1994 ב-1.5%. ככה שמי שהשקיע בשנה הספציפית הזאת פשוט לא עשה כסף. בהסתכלות על כל השוק. אחרי זה היו שנים מאוד מאוד יפות עד סוף בעצם שנת 2000 של עליות, ואז התחילו 3 שנים של ירידות עם מספרים דו ספרתיים. 2000, 2001, 2002, כמו שמכנים את זה בעולם ההשקעות, בועת ה.com. בעצם מניות אינטרנט התנפחו למחירים הזויים, ואז הגיע מישהו ככה עם הסיכה, פאק, כן, אנחנו צריכים גם תזרים מזומנים חופשי ורווחים ודברים אמיתיים, לא רק מצגות ושטויות. ונמחקו שם המון המון חברות. פה זאת מייצג את ה-S&P, אם הייתי יכול להביא לכם גם נתונים על הנאסדק, או על חברות יותר ספקולטיביות, יש חברות שבכלל נמחקו לאפס. אז זה גם לא המדד הכי מייצג בעולם. אבל יש לנו פה 3 שנים שהמשקיע הסולידי שקונה את ה-S&P, מפסיד מספרים דו ספרתיים 3 שנים ברציפות. לאחר מכן יש עוד פעם מגמה של שיפור, אחרי זה מגיע משבר הסאב-פריים, הגרייט רסשן, ב-2008 השוק נפל ב-38%, באמת אחד המשברים הקיצוניים, החריפים והמפורסמים בהיסטוריה. ולאחר מכן אנחנו באמת בכמעט עשור, יותר מעשור של שוק שורי מאוד מאוד יפה, בלי ירידות יותר מדי קיצוניות. ב-2018 השוק גם כן החזיר תשואה שלילית של 6%, לאחר מכן היה באמצע פה משהו שאתם לא רואים כי השוק השתקם מאוד מהר, אבל כמובן מרץ 2020 עם נפילות מאוד מאוד חדות, פשוט השוק חזר לעצמו מהר עד סוף שנה מספיק לתקן, ואפילו 2020 הסתיימה חיובית, והיום אנחנו ב-2022, אני מניח שהשנה הזאת כבר לא תסתיים חיובית בכולל, אלא אם כן יקרו פה ניסים ונפלאות, אבל זה לא המצב לפי הנתונים שיש לנו לפחות היום, ואנחנו רק מתחילת השנה איבדנו קרוב ל-20% ב-S&P, לכו תדעו איך זה עוד התפתח. אז מבחינת מספרים היו לנו 10 שנים, בוא נקרא לזה אדומות, ב-32 שנה האחרונות פחות או יותר, מתוכם 5 שנים שזה בעצם 2000, 2001, 2002, 2008 ו-2022, אני מחשיב אותה גם, של שנים עם נפילות משמעותיות במספרים דו ספרתיים. אז בעצם סטטיסטית בערך אחת ל-6.5, 7 שנים, השוק ייפול במספרים דו ספרתיים וזה יהיה לא נעים. אז תעשו את החשבון למשך כמה זמן אתם רוצים להישאר פה. מה שאנחנו רואים היום ב-2022 זה עוד יקרה בעתיד. כל פעם הסיפור יהיה טיפה שונה, כל פעם יגיעו הגאונים שיגידו, אמרנו לכם שתהיה נפילה, למה לא יצאתם, למה לא מכרתם הכל ואז קניתם שוב. זה פשוט, תמיד יהיה ככה. אנחנו נהיה פה בערוץ לעוד הרבה מאוד זמן בעזרת השם. ואתם תראו שזה לא המשבר האחרון, ותמיד יהיה את האקשן, ותמיד יהיה את הבלגן, וככל שהעולם יהיה יותר לכיוון החדשות, וכל אחד יוכל לפרסם את הדעה שלו, אז רק יהפוך להיות יותר ויותר תנודתי עם השנים. ככה שבסופו של דבר יש פה כל כך הרבה גורמים, שאין לכם שום השפעה עליהם, שהם לא בידיים שלכם, שגם אם עשיתם עבודת שטח מעמיקה, לא יכולתם לחזות את הפלישה של רוסיה לאוקראינה, ואת כל ההשפעות שזה ייצור על העולם, ולא יכולתם לדעת שהאינפלציה ככה תשפיע, עוד שלא נדבר על מקרים נקודתיים בכל מיני חברות שהלכתם עליהם. אין לכם מה לעשות עם זה, פשוט להשלים עם זה שזה המשחק, ואתם פה לטווח הארוך. אם יש לכם אסטרטגיה מספיק טובה, אתם תהיו בסדר. פשוט צריך לדעת לעמוד בלחץ הזה. עכשיו, פה דווקא רוב האנשים נופלים. אני מדבר הרבה עם אנשים ככה במשפחה, חברים, מחוץ למסגרת של העבודה, נקרא לזה ככה. ואנשים אומרים, תשמע, כל מה שאתה יודע, מספר, אנחנו יודעים שהשוק בלון גרן יעלה, אנחנו יודעים שיש נפילות, אנחנו יודעים שיהיו נפילות, אנחנו יודעים שהיו ויהיו, כן? נפילות. אבל אנחנו לא מסוגלים לראות את התיק שלנו נופל, 20, 30, 40%, כאילו. יש פה את העניין המנטלי, שבגלל העניין המנטלי הזה יש אנשים שפשוט אני מכיר מהחיים האישיים שזה לא בשבילם, זה לא קשור למתמטיקה או לאנגלית או לחישובים או לכישרון. הם יראו את האדום הזה, הם פשוט ימכרו, ובלון גרן הם לא ייהנו מהפירות של שוק ההון. האם אפשר לטפל בזה? אני חושב שעם השכלה ועם ידע אפשר, אבל זה עדיין לא יתאים לכל האנשים. וזה פשוט ככה, לדעתי. אז זו הסיבה הראשונה. טוב, בואו נדבר על החלק השני. החלק השני הוא פחות נוגע אליי באופן אישי, אולי קצת. נדבר עליו גם כן בהרחבה, הוא נקרא מעקב עיוור. מעקב עיוור. אז אני רוצה לספר לכם פה כמה דברים. מה זה בעצם מעקב עיוור? בגדול, מי שרוצה להריץ עוד כמה דקות קדימה, כבר לא מעניין אותו לשמוע, אז אין לי כוח לעשות מחקר על כל מניה שמדברים עליה. יש איזושהי דמות, איזה אדם ויינשטיין או איזה מישהו ביוטיוב או בטיק טוק, או תכף נדבר על עוד כל מיני פלטפורמות, ומה שהוא אומר זה קדוש, הוא כמו הרב שלי בתחום הזה.
הוא עשה את המחקר, הוא עשה את העבודה, הוא יודע מה הוא אומר. אם הוא העלה את זה ליוטיוב, אם הוא העלה את זה לרשתות, היה לו מספיק אומץ לעשות את זה. נכון שהוא הזהיר שהוא לא יועץ וזה. אני קונה, זה נשמע לי מספיק הגיוני. ופה נהיה בעצם איזושהי סוג של שכונה בשנים האחרונות בכל עולם ההשקעות. בעיקר ב-2020 הייתה תחושה, וגם לי, שהתחום הזה הוא פשוט קל. זה כמעט לא משנה מה אתה בוחר, הכל יטוס, הכל יהיה בסדר. אבל זה לא ככה. זה לא בדיוק ככה. עכשיו, אני רוצה לספר לכם את מה שהולך בארצות הברית בחודש האחרון פחות או יותר, עם שתי ערוצים פיננסיים ענקיים. הערוץ הראשון זה של ג'רמי, Financial Education. יש לו למעלה מ-750,000 עוקבים, אולי נכון לצילום הסרטון הזה אולי אפילו יותר. וזו אחת מהדמויות שהכי הערצתי כשהתחלתי להיכנס לכל העולם הזה. אני זוכר ש-2018-2019 הייתי מסתכל כל סרטון שלו באדיקות. והוא עשה המון המון כסף. קודם כל ביוטיוב אתה מגיע לחשיפה הרבה יותר גדולה אם אתה מדבר באנגלית. היום כבר התחרות נהייתה יותר חזקה, כן? אז גם הוא נפגע מזה. אבל לא משנה, עדיין יש לו כמות צפיות מטורפת. רק מהמחזור מכירות שהעסק שלו עושה מיוטיוב בחודש, זה מאות אלפי שקלים ברוטו מערוץ אחד מרכזי. בלי כל התוכניות הנלוות שלו וכל הדברים מסביב, ואפיליאט מרקטינג, ועכשיו אנחנו מדבר על דברים טיפה יותר חמורים. בגדול, היה דמות מאוד ישירה, הוא גם היה חושף את התיק שלו, ואני התחברתי להמון דברים ממה שהוא אמר. אבל איפשהו ב-2020, ברגע שהשוק התחיל להתפוצץ, תחילת 2021, משהו שם נאבד, כאילו, אצל ג'רמי, ופשוט ניתקתי מגע. המשכתי לעקוב אחריו, עדיין קופץ לי וזה, אבל ניתקתי מגע, גם יאמר אולי לזכותי למזלי, כי פשוט הבן אדם, לדעתי, נהרס לגמרי מאותו בן אדם שאני הרצתי בתחילת דרכו. אפילו פעם כשהתחלתי את היוטיוב, היה לי מאחורה לוח כזה, שלקחתי בהשראתו של ג'רמי מ-Financial Education. אז בגדול, מה שקרה לו בשנתיים האחרונות פחות או יותר, הוא נכנס לדברים שפשוט הרסו את כל השם הטוב שהוא בנה לעצמו בשנים קודם לכן. קודם כל, הוא עשה המון כסף. הוא גם היה הולך על מניות ערך מאוד איכותיות בעיניי, ואז הוא פשוט התחיל, קודם כל, לפמפה מניות ביוטיוב, בלי יותר מדי ביסוס מאחורי זה, בוא נגיד את זה ככה. מניות שהן באמת, אתם יודעים, גם אני מדבר לפעמים על מניות צמיחה, אני משתדל לתת את האזהרות ואת כל הדיסקליימרים שצריך, אבל מדבר איתכם על מניות, לא רק שזה מניות צמיחה, אלא המניות הספקולטיביות ביותר בשוק, מניות בלי רווחים, בלי כיוון לרווחים, עם שולי רווח גרועים, עם מאזנים נהרסים, חברות בלי יתרון תחרותי משמעותי, ובעיקר גם חברות מאוד מאוד קטנות בשווי שוק. מקסימום 2 מיליארד דולר, רוב החברות כמה מאות מיליונים. והוא שם שם מיליונים בתוך המניות האלה, במניות כמו טאטו צ'ף, והיו שם עוד, עכשיו לא קופץ לי הרבה שמות, שמות מאוד מאוד ספקולטיביים. זה התפוצץ בחודש האחרון עם המניית קריפטו הזאת שפשטה רגל וכאילו הפכה לאפס. הוא דיבר עליה המון זמן, הוא פימפם אותה ברמות מטורפות. עכשיו זה עוד בגבול, אתם יודעים, גבול החוקי חסר אחריות. אתם יודעים, כל סרטון שהוא מעלה נחשפים אליו מאות אלפי אנשים. אז בסופו של דבר אתה צריך לקחת בחשבון שיש הרבה כוח למה שאתה אומר. בקיצור, זה הדבר הראשון. דבר שני, כל הקורסים שלו, אז לפי מה שהבנתי, לפי התחקירים שעשו עליו יוטיוברים אחרים, וזה נשמע לי די אמין, אז הוא גם הבטיח תשואות מטורפות למי שנרשם אליו, על סמך אותם השקעות ספקולטיביות במניות נורא נורא קטנות, תשואות של 30-40% בשנה, שאפילו המשקיעים הגדולים ביותר בהיסטוריה לא התקרבו למשהו כזה לאורך זמן. שוב, אתם יכולים לעשות 30-40% בשנה, אבל לעשות את זה כל שנה במשך עשרות שנים זה בלתי אפשרי, כאילו זה לא יקרה. אתם יכולים גם לשחק עם מחשבון התשואה באתר שלי, שבניתי לא מזמן, אחרי זה נדבר על זה. איפה הייתי? אז בקיצור, זה גם, זה סוג של הונאה, לדעתי, זה בעייתי. והדבר השלישי, ולא הדבר השלישי, יש עוד שתי דברים מרכזיים, הוא קיבל כסף. כנראה, לכאורה, טוב, הוא לא יכול לתבוע אותי או משהו, לפמפם חלק מהמניות שהוא דיבר עליהן, בעיקר בתחום הזה של הקריפטו, שאני נגד זה בצורה הכי ברורה שיש, אז פשוט יש כאילו חברות מסוימות, אמרו, דבר, יש לך חשיפה, קח כסף, דבר על המניות שלנו. עכשיו, חלק יגידו, בסדר, אז מה שהוא עשה את זה? הוא לא יכול להזיז את שוק ההון. זה נכון, אם מדובר על אפל, על גוגל, מייקרוסופט, טסלה, פייסבוק, או אפילו בוא נגיד על, לא יודע, ספוטיפיי וכאלה חברות ששוות מיליארדים, אז לבן אדם הפרטי, אם הוא לא אילון מאסק, הוא לא יכול להזיז את השוק. אבל כשמדובר על חברות ששוות כמה עשרות או כמה מאות מיליונים, ויש לך צופים עם כסף, יש לך 50, 60, 70, 100 אלף צפיות לסרטון,
אתה בהחלט יכול להזיז את השוק במניות הקטנות. והדבר האחרון שהוא כביכול הוא אשם בו, שוב, אני לא בטוח ב-100% שהוא עשה את זה, אבל אני לא אתפלא אם כן, זה pump and dump, שזה גם סכם מטורף, זה שבעצם הוא מדבר על איזושהי מניה בצורה חיובית, הוא נכנס אליה בהתחלה, הצופים שלו קונים בגלל שהם מתלהבים, כי הוא בעצם הגורו שלהם, ואז כשהמניה מזנקת, הוא בעצם נפטר מהמניות שלו, עושה רווחים, והם בעצם נדפקים עם סחורה מאוד מאוד גרועה. אז לאחרונה הערוץ שלו התחיל להתנגח עם הערוץ של Everything Money, שזה ערוץ גם כן של השקעות ערך, מאוד מאוד פופולרי בשנה האחרונה, הם התחילו לצאת עליו בצורה סופר חריפה עם האשמות שאתה צריך לשבת בכלא ודברים כאלה. אני לא יודעת אם אני רוצה בכלל לעלות את זה כאן בערוץ, אבל זה מעניין. גם לאחרונה חבר הגיע אליי, חבר שכבר כמה שנים גם מהעולם הזה, גם מעולמות אחרים, והוא אמר, תשמע, גם אתה צריך להיזהר עם מה שאתה אומר, כי גם אני דיברתי פה בערוץ על כל מיני מניות צמיחה שבחלקם אני נפטרתי מהם גם, כי זה היה ברור שמדובר בפוזיציות ספקולטיביות, אני גם ניסיתי בכל במה שיש לי להזהיר ולספר גם על הדגלים האדומים בכל מניה, אבל שוב, אם מישהו שומע אותי הוא חייב להבין שיש לו איזושהי אחריות, כי אני אומר שוב, אני לא יועץ, אני לא דוחף לפעולה, התוכן שלי הוא בידורי חינוכי נטו, אסור לקחת את העולם הזה כי הנה מישהו אמר, קראתי כתבה ואני הולך אחריו באופן עיוור. אבל גם כאן, אם לא חידדתי ב-100% בחלק מהדברים שאמרתי, או פימפמתי, לא פימפמתי, אף פעם לא דיברתי על איזושהי מניה בצורה יותר מדי אובססיבית, אני מדבר על המניות המאוד מאוד קטנות. אבל עדיין, אני מצטער אם מישהו לקח את זה, פירש את זה בצורה לא נכונה, ובגלל זה זה עלה לו במשהו. זאת לא הייתה הכוונה אף פעם. ובגלל זה, בזמן האחרון החלטתי לשים יותר דגש על התהליך של איך אני מגיע להחלטות בסופו של דבר. ואם תסתכלו על הסרטונים האחרונים שעלו בשבועיים האחרונים, גם בעצת השיחה עם החבר, אז התחלתי לשתף את השערוכים שאני עושה, בעצם אני מציב באיזשהו מודל מספרים של צמיחת החברה, מכפילי רווח הגיוניים שהחברה יכולה לקבל בעתיד, נגיד ב-2026, אולי בעתיד נעשה גם על פרק זמן ארוך יותר, ולפי זה אני מקבל מחירים. עכשיו, אם אתם לא עושים את כל התהליך הזה או אחר, ואתם לא מקדישים הרבה זמן לקרוא על העסק, לנתח את הדוחות הכספיים שלו, לבדוק את המתחרים, לבדוק את השוק, ואתם עוקבים אחריי או אחרי מישהו אחר, אז אין לכם הרבה כבוד לכסף שלכם, וזה שאתם נדפקים, זה אין מה לעשות פשוט. זה ימשיך לקרות ככה גם בעתיד. אז שוב, המעקב העיוור הזה נורא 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 מסוכן. החלק, בוא נגיד, הכי נורמלי נקרא לזה, מהפחות גרוע לגרוע ביותר. אז הכי פחות גרוע זה לפי כתבה, לפי דעתי. גם לפי כתבה אחת לא מומלץ ללכת להשקיע במניה, אבל לקרוא כתבה, לנתח אותה, זה בדרך כלל החלק היותר, נקרא לזה לדעתי, מתקדם בתוך המסגרת של מה שאנחנו יכולים לעשות בתור משקיעים קטנים. בסיקינג אלפא למשל יש כתבות נורא נורא מקצועיות, שבדרך כלל גם האנליסטים שם משאירים מערכות שווי מפורטות, עם DCF'ים או כל מיני שיטות לפעמים מסובכות מדי, אפילו הייתי אומר, אבל יש שם מידע מאוד טוב, מה שכן, על מידע מאוד איכותי משלמים כסף. סיקינג אלפא זה לא שירות זול, עולה בערך $30 בחודש, אני משלם על זה. וגם לפעמים אני מביא לכם פה מידע בערוץ מסיקינג אלפא, וגם בשיעורים הפרטיים אני לוקח לפעמים לסיקינג אלפא, זה יכול לעזור. יש שם דברים מאוד מאוד מפורטים, מאוד מקצועיים. הרמה הבאה זה יוטיוב, להקשיב לסרטון ביוטיוב, הנה הוא המליץ, אני הולך על זה. יש יוטיוברים שעושים עבודה מאוד מאוד טובה ויסודית, ומסבירים את הדברים נורא נורא לעומק. דווקא המידע הזה אפשר למצוא אותו דווקא בערוצים מאוד מאוד קטנים שכמעט אף אחד לא מכיר. כי הערוצים הגדולים הם חייבים צפיות, הם חייבים נפח, הם חייבים שיהיה מעניין. ואם עכשיו התחילו לדבר איתכם על טבלאות אקסל ולקחת אתכם לדוחות כספיים, אז חצי מהקהל נרדם, ואז היוטיובר נשאר בסוף בלי כסף, בלי קורסים, בלי כלום, וזה בעיה. לכן היוטיוברים הבאמת מצליחים הם סוג של קצת מטמטמים את התוכן כדי שזה יהיה לקהל כמה שיותר רחב. אין מה לעשות. אבל בערוצים הקטנים שמדברים על השקעות ערך, לפעמים יש דברים מאוד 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 טובים שגם אני לומד מהם. והדרג הנמוך ביותר, כאילו לדעתי ששם זה כבר לגמרי הימורים, זה כל מה שקשור לאינסטגרם וטיק טוק. לקחת טיפים בטיק טוק זה כבר כאילו, אין, אם אתם עושים את זה, זה כבר מטורף. טוב, נראה לי שאני אחתוך פה את הסרטון ואנחנו נמשיך את זה לחלק השני, נדבר על עוד כמה אלמנטים שגרמו לנו לבעיות, אז תודה רבה שצפיתם בחלק הזה, תעברו לסרטון הבא ויש לנו עוד הרבה על מה לדבר.